מדובר בהתפתחות דרמטית. היום נפל דבר, והשורה התחתונה של הראייה החדשה, שהיא שערה של א' ח' שזוהתה על תחתית הבטן של המנוחת האירדה, הראייה הזאת היא מכריעה במובן זה שהיא חייבת להוליך למשפט חוזר ולזיכויו של רומן. הפרקליטות חייבת להסכים לקיום משפט חוזר לרומן זדורוב, ובמקביל לשחרורו מהכלא עד לקיום אותו משפט. אם אתם רוצים הסברים יותר, אני אתן. התקנת את רומן זדורוב בהתפתחות הדרמטית הזאת? לא יכולתי להספיק להתקנו, משום שאין לי קשר טלפוני מן הסתם איתו, אבל אני התקנתי בהחלט את אשתו, לפני שהתקנתי את התקשורת שנפל דבר, ונפל הפור בעניין גורלו של רומן, בעניין משפטו.